הצליל אי יכול להיות נורא מעצבן ולא יפה במיוחד בגבוהים, ואני רוצה לגלות לך טריק נורא קל לתוצאות במקום שיהפכו את הצליל אי שלך להרבה יותר רך ונעים. אז כל מה שצריכים לעשות זה ליצור את הצליל בחוץ ואת הצליל אי בפנים. בואו נעשה תרגיל. אני אקח את המילה מים, אני מניחה את האצבע שלי על הסנטר ולא נותנת לפה שלי להיסגר, אוקיי? מים, ולא מים, מים. כמה שניתן, כן? זה טיפה נסגר. מים. בואו ניקח שיר. ירפא ליבי אל מי אני מתגעגע, ולא מי אל מי אני מי. בסדר, נעלה טיפה. ירפא ליבי אל מי אני מתגעגע. בוא נראה עוד אחד, בזהירות. ירפא ליבי אל מי אני יש עוד כמה דברים שצריכים לעשות כדי שהאי שלך יהיה יותר רך, נעים, פחות כואב כאן ולוחץ, אבל לזה אני אקדיש סרטון נפרד.